שלום לכולם, חזרתי אליכם שוב, והפעם אני רוצה לדבר איתכם על מהו מצב מעכב בקצרה. מצב מעכב שונה מתקיעות, בכך שממצב מעכב ניתן להשתחרר, לעומת מצב של תקיעות שבו אפשר להישאר שנים ואפילו חיים שלמים. ועל כן אשאל אתכם כמה שאלות פשוטות אך משמעותיות. ברשותכם אשתמש בלשון זכר כי קל לי יותר. כמה פעמים בחייך נמצאת במערכת יחסים שלא רצית להיות בה? כמה פעמים בחייך קמת בבוקר לעבודה שלא אהבת ולא רצית להיות בה, אך נשארת כי לא הייתה לך ברירה? כמה פעמים הרגשת שלא מעריכים אותך נכון או את מה שאתה עושה? כמה פעמים בחייך הרגשת שאתה שווה יותר מהמקום שאתה נמצא בו ולא העזת לזוז ממנו? האם יש בחייך התנהגויות חוזרות ומזיקות לך ולסובבים אותך, ואולי היית רוצה אחרת? מתי הכרת ביכולתך או בכישוריך ועשית איתם משהו למען עצמך? אלה הן שאלות שאני באופן אישי הלכתי איתן הרבה שנים בחיי ולא היו לי את התשובות הנכונות. בתוך תוכי ידעתי שאני רוצה משהו אחר. בחיי החוסר הוודאות גרם לי לתסכול, תחושת כישלון ולהערכה עצמית נמוכה. עד שיום אחד העזתי לעשות משהו ולמדתי את עולם האימון. אימון אישי מיועד לכל אדם המחפש תשובות לשחרור ממצב מעכב בחייו. כמאמן אישי ומניסיון אישי אני יכול לעזור לך, לעזור לעצמך למצוא את התשובות הנמצאות בתוכך ולהוביל אותך להגשמת המטרות והחלומות שלך. הכלים שיש ברשותי כמאמן אישי, הידע והניסיון האישי יכולים לעזור לך להשתחרר ממצב או מקום מעכב בחייך ולהתקדם למקום שאליו אתה רוצה להגיע. ולכן אני מזמין אותך להגיע לפגישה איתי. פגישה ראשונה ללא עלות, ומשם הדרך להצלחה תלויה בך. שיהיה לנו בהצלחה.